על הפרק עומד עכשיו נושא, שתי נושאים, יש נושא אחד של, שדיברנו כבר על הנושא ההסדרה של בית המשפט העליון, הופך להיות אחד מהדברים שמאוס לדעת הציבור, אם מותר לחבר הכנסת לקרוא לזה פשע, אבל ההסדרה זה כבר קוד בית, פעם היה בקוד בית המשפט, היה קודש קודשים בערך ציבור, היום יכול לחבר הכנסת לומר, זה פשע. זאת אומרת, כבר מתחילים לגלות את הפרצוף האמיתי של בית המשפט, לא שומרי תורה. כמו שידוע, בחוץ הארץ זה מדהים את הגויים. אנשים באנגליה, מעדיפים לשפט, הרבה אנשים באנגליה מעדיפים לשפט בתי דינים ברבנים ולא בתי משפט של המדינה שלהם. העיתונים הבריטים דנו בנושא הזה בהתפעלות רבה, איך כיצד יכול להיות? מסבירים להם שבית המשפט הרבני הרבה יותר מסודר, הרבה יותר טוב. חבל שאנחנו לא יודעים לפרסם את הדברים האלה לנכונה, כי בערכאות של האקום אנחנו יודעים, גם בערכאות שלנו ועלינו, לשופטים יש אינטרסים, ואני יודע בוודאות, מתוך עדויות שבאו לפנינו, שיש להם הרבה אינטרסים כלכליים לאנשי שלומם. גם בעיתונות התפרסם כל מיני סיפורים. זה דבר אחד. דבר שני, עומד עכשיו הנושא של, הנושא הזה של החלת הריבונות. פה אנחנו צריכים לדבר יותר בהרחבה. נושא הרחבה. אנחנו נדבר על הנושא הזה שבפני עצמו, אפשר היה להעריך בזה הרבה, אבל אני אגיד כאן בקיצור נמרץ. יש פה לשים דבר מעניין ביותר. זה התחיל עם בחירתו של טראמפ. בעת בחירתו של טראמפ ניסו להתברר בקודים. אתם יודעים שיש שיטה בקבלה שאומרת שחבויים בין המילים, זה נקרא מצפן לפי דילוגים שווים, מוצפן דברים איפה מופיע בחירתו של טראמפ בתורה. יצא בדבר מקום מעניין ביותר בפרשת משפטים, במקום שכתוב ככה, מעט מעט אגרשן מפניך עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. ואכן טראמפ יצא שם ארבע מילים בדילוגים קצרים של פחות מ-100. יצא טראמפ, נשיא ארצות הברית תשע"ז, השנה שזה קרה. הנה מה קורה כמה. באמת, מתחילה, מכיר בירושלים כבירת ישראל, מעביר את הקונסוליה, את השגרירות, מכיר בגולן. אומר שההתנחלויות אינן נגד החוק הבינלאומי.